טבלאות מאוד מעניינות ואקטואליות. כן, קיום ישראל, גימטריה עם עשרת האותיות, 707, לימוד התורה, עם הכולל, גם 707. שנה חשובה למדינת ישראל זה גם 707, ממש ההתחלה ל-708. בכל זאת, מאוד מעניין מה שנראה עכשיו את הטבלות עצמה, שמראות שקיום ישראל תלוי במצוות ולימוד התורה, כמובן. דרך אגב, 707, על פי הקבלה, מסמר מאוד משמעותי, לפי המהר"ל וגם הרמח"ל, שבע יחידות העולם הזה, 700, מאות, זה עולם הבריאה, כן? מביא הרבה הרמח"ל והזה. וככה ש-707 מרמז על חיבור של העולם הזה והעולם הבא, כן? מעין העולם הבא, שבת 702, שגם כתוב בספרים, השניים זה זכור ושמור, יש שם ששת הלוחות. בכל זאת 700 זה היסוד של השבת, זה מעין העולם הבא. מאוד מעניין שקיום תורה, הקיום של ישראל, בעצם הוא על ידי החיבור של העולם הזה, לימוד תורה, מצוות, תורה, תפילה, כל זה כמובן, זה המאחד את עם ישראל. זה מה שחיבר את עם ישראל, אבות, בנים, לימוד תורה ביחד, קשר יחד, מצוות, בר מצווה, כל הדברים מחברים את המשפחה, את הכל, וזה מה שקיים את עם ישראל. תיקחו את הרפורמים הדור השלישי, עכשיו לא נשאר שום דבר, כן? הדור הראשון היה בו קצת, אבל שני עוד קצת, והשלישי כבר נעלם, לא תמצאו אותם יהדות. בכל זאת, זה מה שנורים פירוש, יום ישראל, זה החיבור 707, לימוד תורה, זה החיבור 707. ומדינת ישראל, בקדושה, ככה צריכה להיות, כמובן. בכל זאת, הטבלאות מדהימות ביותר, בייחוד, כפי שתראו, הטבלה הראשונה היא טבלה של דורון ויצוק. בדרך כלל דורון ויצוק מסתכל רק בראשית, מתחילת כל הקודים שלו, משעקב כמובן, ספר בראשית. כן, ספר בראשית, ההבטחות לאברהם, ליצחק, ליעקב, לתת לו את הארץ. וההמשך כמובן, המשמעות החשובה ביותר של הבסיס של ישראל, שזה ספר בראשית כמובן. בכל זאת, מה שנראה עכשיו זה טבלה של דורון ויצום בקיום מצוות. פעם אחת מופיעה בתורה בקיום מצוות, לא יאומן. מה קיום מצוות בקיום מצוות? מה בקיום מצוות? יש לנו פה פסוקים. וירא השם אל אברהם, ואומר לו, בזרעך אתן את הארץ הזאת, בקיום מצוות. הארץ הזאת, אין קיום מצוות, אז זורקים את ישראל מאז, כמו שהיה. כן, איך כתוב? שלא שומרים מצוות, זאת אומרת, תקיא הארץ אתכם, מקיאה אותנו, כן, בשלב כתיב, וכל הגלויות היו. הוא כתוב פה, עקב אשר שמע אברהם בקולי, ואשר משפטי מצוותי וחוקותי נצטי. אם כן, מה הברכה? ברכת אברהם. מה היה הבריקה? לך לזרעך, אתן לרשך את ארץ מגוריך. נו, עושים את הארץ. אין דבר אחרת, כן, לא יעזור שום דבר. שלום עם הפלסטינאים, אז הם רוצים להשמיע את ישראל, הם רואים שהארץ שלהם. הם טוענים שישראל כובשים ומגיע להם מוות, לא, זה הפסק הדין של האיסלאם, ראינו, כן, קונקרס, זה קונקרס, הם כובשים, מגיע להם מוות, גם כל אחד קטן, גדול, אין הבדל, יהודי שהוא קונקר, מגיע לו מוות ומיצה, זה מה שעושה החמאס, ככה, את הפרה האלה, כמו הנאסים, יותר גרוע. כל זה מאוד מפשיע פה בטבלה מאוד, ואני מצאתי פה, אתם רואים באדום כחול, גל משיח, כמובן שקיום המצוות, הוא שיביא לנו עם ארץ השם את המשיח, כן.
וגם מופיע פסוק ואשיב אתכם לארץ אבותיכם, כן, אנחנו בגלות לצערנו, השם ישיב אותנו בחזרה לישראל. כלומר, טבלה מדהימה של דורון ויסו, פעם אחת בתורה, והפסוקים בדיוק המקום המתאים. אתם רואים בסד שהכל א', א' בספר בראשית, כן? זה מה שהופיע, זה הטבלות האחרות מדהימות של דורון ויסו. על פורים, ממש לא יאמן, מי שעקב, 12,000, 11, הסברנו את המספר הזה, בכל זאת, פשוט לא יאמן, כל כך הרבה אמונה מהספרים, מהדברים האלה, מה... קיום התורה ראינו, זה המחבר את ישראל לעולם הרוחני, זהו. אלה שרוצים לנתק אותנו מהתורה, זה הסוף של עם ישראל. פשוט אנשים מצומצמים, אלא גם מטומטמים. משהו של אטימות נוראה, כן? לגייס את כולם, לגייס את כולם. אין תורה, אין ישראל. רבותיי, הרבה אומות שהן צבאות יותר חזקות, נעלמו בעינם. נו, מה, נשק עזר להם, מה קורה להם? בלי ערכים, בלי רוחניות, אין שום ערך לגשמיות. זה צמצום לצערנו, אנשים לא מודעים לתורה, לא מודעים להיסטוריה של עם ישראל, שרק בזכות התורה נמשיכה לעכשיו, אלו. כל אלה שעזבו את התורה, נעלמו בעינם, רבותיי. ידוע המפורסם שעם ישראל, אם היו ממשיכים את דרכו בתורה כמו שצריך, היינו הרבה יותר. כי קיום ישראל, זה זה. טבלה אחרת מה אני אומר, שזה לימוד התורה. כי לימוד תורה מופיע פה ממש שהבסיס הוא עם שבתאי, את שבתאי תשמרו, ושמרתם את כל חוקותיי ואת כל משפטיי ועשיתם אותם, ולא תקיע הארץ אתכם. בדיוק מה שרואים. הארץ מקיעה אותנו, כן, תקיע עוד קצת אולי. כדי לעשות שלום עם המדינה הפלסטינאית, אתה צריך תקיע עוד קצת, אולי לא הרבה, אבל זה יביא לסוף של עם ישראל. החמאס ישלוט על המדינה הזאת, ומה שיעשה, ישחוט וירוק, כמו שהוא עשה. תורת ההבטחה, האמונה, נוכיח השם אלוקיך, שזה מבית מצרים, לימוד התורה, אמונה, לימוד התורה, כן, שמירת השבת והמצוות, כן, זה הכל יביא למשיח, רואים פה באדום משיח, אליהו, ועוד פעם מעניין בסגול מופיע משיח עם שלום, כי רק לשמירת התורה והמצוות היא תביא לשלום לכל. פשוט לא מודעים לכל זה, אך זה כזה ממש כואב לשמוע, לראות איך זה, זה הכל הם צריכים להתגייס, איזו הלוקה, תחת עלינו כה, עלינו כה. ומתי? זה לא יקם את עם ישראל. שבט לוי תמיד היה, אפילו פרו הבין ש... לא, אנשים רוחניים וזה, אפשר גם לא שיבד אותם. לא. פרו, אתה הבין כזה דבר, שיש עניין, שבכל זאת יהיה איזה קבוצה, כן, שבט של לימוד, של רוחניות וזה. כן, עושים את כולם, לא ישיבות, סגרו את השיבות, כולם, כולם זה... לא עלינו אחד כמה אנשים. נו, זה הדורות האלה, בדורות הקודמות, אפילו בן גוריון הבין שצריך לשמוע אותם. לא, אוקיי, זה קצת היה פחות, קצת יותר. אבל לימוד תורה והגית בו יומם ולילה, אין שום ערך ללימוד תורה. יש ערך ודאי שלימוד זה... אבל כדי להשיג ולגדול בתורה ולשמח ולהיות... ואין תורה, משפיע רב, כל אחד שישפיע זה רק והגית בו יומם ולילה, ללמוד יום ולילה, זה הקיום של ישראל, לימוד התורה, קיום מצוות, תורה גימץ, זה קיום תורה, קיום ישראל, זה לימוד תורה, זה המעניין שמדינת ישראל הייתה אחרי 707 לרמז, שזה הכוח, זה המהות של עם ישראל, כן, אמרנו שבת, גימץ זה 702, זה... שם אין עולם הבא, כן, עם ישראל הוא עם רוחני, עם גשמי, כן, לא בחי ולא רק אם ברוחי אמר השם, ברוח השם, זה שומע על עם ישראל. מאוד מעניין שרוח השם
זה גמרצה 240. 240 זה גמרצה עמלק. הדרך היחידה להילחים עמלק, מה זה עמלק? הערב רב זה גם עמלק. מה שלנו שהיום בארץ, אלו השמאלנים נגד התורה ומצוות השבת, זה גם עמלק. זה הזוהר אומר שעמלק, תיקון ליזהר אומר, שהערב רב, כן, עמלק. עם שרוצה ללוק את ישראל ככלב, זה לא דפק. דם קשמי, זה דם רוחני, הדם הוא הנפש, כן? רוצים לנתק את ישראל מהתורה, לנתק את ישראל מהשבת, מהקדושה, זה מה ששמר עליו ישראל. איך אמר אותו חילוני, כן? אחד העם, חילוני, יותר מה ששם, הוא ישראל את השבת, השבת שמרה עליהם. זה השבת שמרה, משפחות היו בבית, לדעו ביחד, היה קשן בהורים וילדים, לא רק כמו שהיום, יש מיתוק נורא, וזה מה שהחזיק אותם, זה היה קיום ישראל, זה לימוד התורה, זה שמירת השבת, זה מה שראינו פה, בסוף הטבלה, קיום התורה, לימוד תורה, שמירת השבת, קיום המצוות. אם כן, בתקופה כזאת שנמצאים בהרשב, כשמציעים לגייס חרדים, את כולם צריך לגייס, כל כך צמצום, טמטום, אין שום ערך לערכים, אין פה, רק כוח. רבותיי, לא כדאי לנסות, אבל תנסו קצת לגייס כמה. תראו כבר איך, מה הולך עם הצבא, לא, זה נס עצום שהעולם לא מבין איך ישראל, ברוך השם, שנלחמים צה"ל. והנופלים, כל אחד נשמה גדולה, אבל ברוך השם, הצבא לא יכול, העולם לא יכול להבין את זה, בגלל שלא מבינים רוחניות, זה רק גשמיות. וזה באמת אחד ההוכחות של הכוח של התורה. ברגע שיגייסו, תראו תכף איך נופלים כמו זבובים. זה לא זה, אבל זה טוב. לא כדאי לנסות. אם כן, טבלה חשובה, מה שאומרת על לימוד התורה, שווה, אתם אומרים פה לימוד תורה, אמונה, זה היסוד של הקיום המשיסה שביא למשיח, פעמיים משיח פה, כן, משיח בן דוד, משיח בן יוסף, שיחשוט הקרקע, וישמעאל, שנקרא כמובן שיעשו צרות לכל כך קשות לעם ישראל, שישמע כל נקתן, אתם פה למעלה כתוב, זה השם ישמעאל, לפני 2,000 שנה, וכדה בליעזר מביא, למה נקרא ישמעאל בלשון עתיד? שישמעאל עשו כל כך שעות נורות כמו שעושה, רואים את זה. וישמע כל נקתם, שמעתי את נקת בני ישראל, כך היה בשבוד מצרים, כך היה בשבוד הזה של ישמעאל ואדום. כן, צבלה מעניינת, חשובה ביותר ואקטואלית לימים האלה.